עשיתם קפה? יאללה, בואו שמעו סיפור. ב-1898 נוסד אחד הארגונים הכי חשובים בארצות הברית ובעולם כולו, ה-OU, Union Orthodox. הארגון הזה נוסד בעצם בבתי כנסת פה בארצות הברית, בגלל שהמון צעירים יהודיים מצאו את עצמם מתרחקים מהיהדות ומצטרפים דווקא לרפורמים. אז היהדות האורתודוקסית החליטה להילחם בזה ונכנסה לתוך בתי הכנסת. יותר מאוחר, בסביבות ה-1920, הם שמו לב שהמון יהודים שהגיעו, שנפלטו ממזרח אירופה ובאו לאמריקה, ברחו מאנטישמיות, וכשהם הגיעו לפה הם היו מאוד עייפים. מבחינה רוחנית, מבחינה גופנית, אנשים התחילו לצאת לעבודה ופתאום לקיים מצוות. זה היה קצת יותר קשה. קל וחומר שלא היו כל כך הרבה מוצרים כשרים פה בארצות הברית. הרב גולדסטין, שהיה ב-1923 הנשיא של הארגון הזה, הוא היה גם כימיקאי, החליט שהוא רוצה ללכת ולהתחיל לרחם קצת על היהודים שהיו פה, ואולי לעזור להם לפחות מבחינת הכשרות. מה הוא עשה? הלך למפעלים גדולים שסביר להניח שהמוצרים שלהם כשרים, אבל לא הייתה להם כשרות, וביקש להסתכל בתוך המרכיבים של כל מוצר ומוצר. לאט לאט הוא גילה שיש מוצרים שהמרכיבים שלהם היו כשרים, רק אף אחד לא ידע על זה. אז הוא החליט לשים איזשהו סימן של עיגול, ה-O, ובתוכה U, כדי לסמן ליהודים שהמוצר הזה הוא כשר ואין חשש אפשר לקנות אותו. ובאמת אחד המוצרים הראשונים היו קרקרים של חברת סנשיין, אחר כך היה הקטשופ של חברת היינס, היה גם את ה-baked beans, שזה שועית מבושלת ברוטב עגבניות, בתוך קופסת שימורים. זה היה אחד המוצרים גם כן שהפכו להיות כשרים. באמת אחד המוצרים הראשונים שהפכו להיות כשרים. אבל הסיפור האמיתי היה בערך ב-1935. אחד המוצרים שכל היהודים בארצות הברית רצו לדעת אם הוא כשר או לא, היה הקוקה קולה. הקוקה קולה בערך המציא אותה איזשהו רוקח ב-1896, ובאמת כל היהודים רצו לדעת, כשר או לא כשר, מותר לשתות או לא מותר לשתות. והרב אז, שגם היה כימיקאי, החליט שהוא רוצה להיכנס ולברר את הסוגיה, ואולי להצליח להביא מוצר נוסף לתוך השוק הכשר בארצות הברית. הוא הלך לחברה של הקוקה קולה, ביקש מהם לראות את הנוסחה, והם אמרו לו כמובן, מה פתאום, אתה לא מקבל את הנוסחה, הנוסחה הזאת היא בתוך כספת, אתה חושב שאתה תוכל לראות אותה? לא, קל וחומר שאתה גם כימיקאי, ממש לא, אתה לא תזכה לראות את הנוסחה הזאת. אבל הרב החליט שהוא הולך והוא מנסה שוב פעם, והוא אמר להם, יש לכם קהל יעד כל כך רחב בארצות הברית שקוראים לו היהודים. היהודים לא ייגעו במוצר שלכם אם הם לא ידעו שזה כשר. אבל אני מבטיח לכם שהרווחים שלכם יגדלו אם אתם תיתנו לי לראות והמוצר שלכם יהיה כשר. אני בסך הכל עושה סימן קטן שזה אומר לכל היהודים בארצות הברית שאפשר לקנות את זה, ואתם תראו גל של עלייה במחירות שלכם. חברת קוקה קולה השתכנעה באופן מאוד מפתיע וחשפה את הנוסחה של קוקה קולה למי שבדק אותה אז, הרב טוביה גפן. הרב גפן בדק את הנוסחה וראה שהיו שתי בעיות. אחד זה הגליצרין, הגליצרין שהייתה בנוסחה המקורית היה גליצרין שנלקח מהחי וזה היה אסור, ולכן הוא החליט שצריך להחליף את הגליצרין לחומרים מן הצומח. והדבר השני שהיה בעיה איתו זה חומרי טעם מסוימים שהיה צריך או להוריד אותם או להחליף אותם. שתי בעיות. חברת קוקה קולה וכל ה-board members שלה, כל האנשים החשובים שישבו בוועדה לקבלת החלטות, החליטו שאפשר לעשות את זה, אפשר לעשות את השינויים הקטנטנים האלה כדי להביא קהל יעד הרבה יותר חזק וגדול, ובאמת השינויים נעשו, ומאז באמת הקוקה קולה הפכה להיות כשרה. אבל לקח עוד זמן עד שהם השתכנעו להוריד חומר נוסף שהוא לא כשר לפסח, וזה בעצם הסירופ תירס, כדי להוריד אותו ולהפוך אותו גם כשר לפסח. ובעצם המשקה הראשון בארצות הברית שהיה כשר ליהודים גם בימות השנה וגם בפסח היה הקוקה קולה. עד כדי כך שאפילו הפקק הצהוב ששמים במהלך הפסח על הבקבוקים של הקוקה קולה היה עוד מאז 1935 שזה הפך להיות כשר.
כל הנושא של הסוגיה הזאת, אני חושבת שהגיע הזמן אולי גם לעשות הכרת הטוב לכל חברות הכשרות שעוזרות לנו. כשאנחנו נמצאים בטיולים, כשאנחנו נמצאים מחוץ לבית ואנחנו מחפשים משהו כשר, אם זה בארץ זה הרבה יותר קל, אבל אם אתם בארץ ויצאתם לחול, כמה טוב לדעת שתמיד תוכלו למצוא טונה שהיא כשרה לפסח ותמצאו את הסימן שלה OU או כשרות אחרת. כמה טוב לדעת שתמיד אפשר למצוא איזשהו לחם שהוא כשר. כמה טוב לדעת שתמיד אפשר למצוא כל מיני חטיפים אחרים או גלידות מסוימות שהן תמיד יהיו כשרות בזכות אותם כשרויות שחשבו פשוט להקל לנו על החיים. בפרשה שלנו באמת יש 3 סיבות למה אנחנו צריכים לאכול כשר. והפרשה אומרת, סיבה ראשונה, בנים אתם להשם. הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם כמו אבא שאוהב את הבנים שלו. אם אתם רוצים להיות כמוהו, אם אתם רוצים להידמות אליו, אם אתם רוצים להיות קרובים לאבא, תהיו כמוהו, תאכלו כשר. הסיבה השנייה, כי העם קדוש אתה. אנחנו עם. אנחנו לא רק בנים של, אנחנו גם עם. ואנחנו עם שהוא קדוש. ואנחנו צריכים לשמור על עצמנו שאנחנו קדוש. והסיבה השלישית, ובחר השם להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. פה רש"י בא ואומר, תקשיבו חברים, אנחנו אוכלים כשר, אבל תבינו, אנחנו אוכלים כשר בזמן שאחרים, עמים אחרים, לא אוכלים כשר. וזה קורה בגלל שמותר להם לאכול לא כשר. לנו אסור לאכול אוכל שהוא לא כשר. להם מותר. יש לנו פה איזושהי, בחר בנו הקדוש ברוך הוא, יש לנו פה איזושהי בחירה. אנחנו עם סגולה, אנחנו עם שהוא אחר. למה? כי אנחנו בנים של השם, בגלל אנחנו עם קדוש. שבת שלום.